הגדרה משפחתית. שנתיי בישיבה קוראת לי לטובה, בהן רכשתי את האהבה והתמדה בלימוד התורה. הישיבה איתי בכל מקום. היום אני איתה. מה זה הישיבה בשבילי? אז אולי זה נשמע קצת מוזר, אבל בשבילי הישיבה זה דווקא החברים. זיכרונות, כמעט נוסטלגיה עם חברים שהייתי איתם במשך קרוב לשש שנים. חברים שעד היום נשארים איתי. הישיבה בשבילי היא המקום שבו למדתי 9 שנים, המקום שבו הכרתי את החברים הטובים ביותר שלי, והמקום שבו נמצאים רבותיי המובהקים. זה המקום שאליו אני חוזר כל פעם שאני רוצה למלא את המצברים שלי. הישיבה איתי בכל מקום. מהיום גם אני איתה. לשבת יחידים